רבה לשתיכן. תודה, תודה רבה. ממש תודה, ממש מקסים. רבה. תודה רבה. ועכשיו לחדשה הבאה הטובה שלנו. אנחנו רוצים להכיר לכם את תוכנית מסע מורים בעקבות המחסור במורים לאנגלית. חשוב. 200 מורים ואקדמיים דוברי אנגלית מהתפוצות ישובצו בבתי ספר בישראל. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב למאור לוטן, מנהל תוכניות בארגון מסע. שלום מאור. הלו, גוד מורנינג. הלו. Good morning, good morning. Good morning. אלעד היה מורה פעם, אז... אז כן, אבל לא לאנגלית, לצערי, ואולי עדיף שכך. לא, למה? תאמר לי, אני קראתי מעל דפי ידיעות אחרונות שאחד מהמורים הללו הוא שחקן פוטבול. אנחנו מביאים מגוון מאוד רחב של תומכי הוראה, האמת, שעובדים בצמוד למורים ישראלים. ויש לנו כל שנה סיפורים מאוד מעניינים של צעירים יהודים מהתפוצות שמגיעים לישראל, וכל אחד מגיע עם רקע מאוד שונה. יש שחקן פוטבול, בשנה שעברה הייתה לנו שחקנית מהוליווד שהגיעה לישראל. וואו. והם בעצם בוחרים לעצור את החיים שלהם, את מרוץ החיים, ולהגיע לכאן ללמד אנגלית בבתי ספר. תשמע, יקירי, מה מספרים להם כשהם מגיעים לכאן? האם, באמת עכשיו אני שואל מהאמיתי, הנרטיב שאומרים להם זה כמו משהו דומה לישראלי שהולך להתנדב באפריקה? או שמספרים להם כאן על משהו אחר? האם הם באים מתוך איזו תחושת צדקה? צדקה זאת מילה קצת מאתגרת, אבל הם כן מגיעים מתוך מקום שמחפש את החיבור, את השייכות. הם רוצים להיות חלק, הם שומעים על ישראל לפעמים בצורה לא הכי חיובית. בחדשות במדינות המוצא, אנחנו מדברים פה על דוברי אנגלית שפת אם, מגיעים מארצות הברית, קנדה, בריטניה. אנחנו מדברים על מורים יהודים או לאו דווקא? סליחה? אנחנו מדברים על מורים יהודים או לאו דווקא? אנחנו מדברים עם תומכי הוראה דוברי אנגלית שפת אם יהודים, שזכאים אחרי זה לעלות לישראל, ואנחנו רואים שכ-30% בוחרים לעלות לישראל, ואלה שלא משמשים כשגרירים שלנו בעולם, והם מעורבים יותר בקהילות היהודיות שהם יצאו מהן. זאת אומרת שיש סיכוי שתהיה פה נבחרת פוטבול, אחרי השנה זו החליט לעשות עלייה. אמריקאית. תגיד, איך אני יכול לוודא שאחד מהכוכבים הללו יפגוש את אחד מילדיי שהם כוכבים לא קטנים? תכשיטים יש שמציינים את שמם. אנחנו יכולים לפרי השידור להחליף פרטים ושמחה. לא, אבל אני שואל בתור... לפי מה השיבוץ? בשם מנהל בית ספר למשל, כן. אז אנחנו עובדים בשיתוף צמוד עם אגף הפיקוח על האנגלית במשרד החינוך, מזה כ-13 שנה. עובדים בצורה משותפת. אנחנו ביחד איתם בוחרים איזה ערים יקבלו את תומכי ההוראה שאנחנו מביאים, וביחד איתם משבצים אותם בבתי הספר, לפעמים בזוגות, לפעמים ביחידים. כל בית ספר בהתאם ליכולת שלו, ואנחנו מחברים אותם עם מורה או מורה ישראלים, שהם המנטורים שלהם, שמלווים אותם, וחוץ מללמד אותם איך להיות בתוך כיתה, הם גם מזמינים אותם אחרי זה לאירועים חברתיים, לחגים. איזה תגובות קיבלתם עד פה? שלבים אותם בתוך הקהילה. מה התגובות? התגובות שקיבלתם? אנחנו מקבלים בזמן תגובות מאוד טובות, ואנחנו רואים שהמשתתפים ממש... הם מתחברים לתוך הקהילות הקולטות. יש לנו כבר זוגות שהכירו בן או בת זוג פה בישראל ובחרו להתחתן. ויש לנו קהילות שהצעירים שלנו בוחרים להישאר בסוף התקופה דווקא באותה עיר. לפעמים בערים שלא חושבים תמיד שמי שעולה לישראל יבחר דווקא להגיע לשם, אבל הם פשוט מתאהבים ומרגישים את חלק מהקהילה. נהדר, נהדר. אז אמרת שחלק מהם נשארים אחר כך בארץ, ממש עושים עלייה, נכון? הם נשארים כאנשי הוראה, עד כמה שאתה יודע? יש גם וגם, יש כאלה שבוחרים להגיע אלינו לאיזושהי אפיזודה בתחום ההוראה, ואחרי זה בוחרים להשתלב במקצועות אחרים, בהייטק או בעולמות התקשורת והשיווק. ויש כאלה שבוחרים להישאר בתחום, לא מעט. אגב, לא רק בישראל, יש לנו גם כאלה שבוחרים אחרי זה להמשיך במסלולי הוראה במדינות המוצא, במידה והם לא בחרו לעלות. עשינו להם חשק. ממש ככה. התלמידים הישראלים עשו להם חשק. מאור, את המובן מאליו לא אמרנו בכלל, אבל אולי הוא מובן מאליו, שלמשל אני יצאתי מכיתה י' ב' יודע טוב מאוד את הזמנים ואת הדקדוק האמריקאי, האנגלי, הגראמר, אבל לדבר באמת לא יצא לנו. ואולי לשם יכוונו את האנרגיות, וזה כמובן רצוי.
תודה רבה, מאורן, ארגון מסע. אז עכשיו איזה מגניב זה שהמורה שלך לאנגלית היא שחקנית הוליוודית. ברור, מה זאת אומרת, ישר... מלמדת אותם תסריטים של... המלט. כן, או מיוזיקלס. לא, לא צריך רק לדבר, לדבר וללמוד ולקרוא ולדבר, זה מה שחשוב. טוב, ברק... זה העולמות שלך, המלט שלי מיוזיקלס. למשל. ברק פה, אז אולי נגיד שלום לברק. בוקר טוב. ואם עדיין לא התארגנתם על סוכה לחג, את יודעת...